אני אחלק את הדיבור שלי כרגיל לדברים פרקטיים ולעניינים השקפתיים, ומקווה שתן החכם ויש גם עוד אנשים ידעו איך לשמור את הדברים, לקבל מהם טוב. דיברתי איתכם כמה פעמים, הזכרנו את זה כמה פעמים, שהניסיון של הדורות האחרונים הוא איננו בקשיים האובייקטיביים שיש בשמירת מצוות, היינו, אין היום בעיה לבן אדם, גם מי שנמצא בשירות צבאי או באיזשהו מקום בעבודה או כל הדברים האלה, אין לו בעיה להשיג להתחשבות מלאה בנושא כשרות, בדרך כלל חוץ ממקרים חריגים, גם בנושא של שבת, בנושא של תפילה, וכל הנושאים שקשורים לשמירת ההלכה, לשמירת התורה והמצוות, פחות או יותר הניסיונות שסיפרו לנו הספרים מהדורות שבהם ניסו להעביר יהודים על דתם, הן בכפייה, הן בפיתוי, הן ביצירת קשיים, כל הדברים האלה, הדברים האלה היום אפשר להגיד שכמעט ולא קיימים. יש היום חשיבות, אפשרות לקיים מצוות בצורה מלאה. אפילו היחס ללימוד תורה, עם כל המלחמות שיש על גיוס בחורי ישיבות, גיוס בנות וגיוס זה, עם כל זה, יש היום שינוי מהותי בצורה ובסגנון ובדיבור שמדברים היום על בחורי ישיבה שלומדים תורה ממה שהיה לפני הרבה שנים. יש היום הרבה יותר. אני זוכר הרב משקובסקי פעם אמר לי, היום רואים בבחורי ישיבות יריב, אויב, לא בזים להם, אין בוז לבחורי ישיבות, יש שנאה, יש נחמה, יש התנדות, אין בוז. יש פה ושם, בכל זאת יש איזה בולשיביסט רוסי שממשיך עדיין לבדל, הוא קורא רק את העיתונים, פרץ סטלין, אז הוא לא יצליח לשפר את סגנון דיבור שלו. יש גם פה ושם כמה אנשים עם כיפות סרוגות שעדיין יש להם ניירות ישנים לפני 50 שנה, אבל בסך הכל כשאתה הולך ב... אבל יש היום ניסיון קשה מאוד. והניסיון הקשה הוא האווירה הכללית שיש ברחוב שבזה ולועגת לכל דבר שבקדושה. והיא יוצרת כמה דברים, יוצרת כמה בעיות. יש בעיות גדולות ויש בעיות קטנות. כשאני אומר בעיות גדולות, זה בעיות של הנציגים הציבוריים שלנו, שקשה להם מאוד לדבר נגד משכב זכר, קשה לדבר היום על חשיבות של שמירת ההלכה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל זה בעיות שאיך אומרים, הפוליטיקאים צריכים להתמודד איתם. מי שרוצה להיות הרב הראשי לצה"ל צריך להתמודד איתם. מי שרוצה להיות, אני יודע, שר, חבר כנסת, ראש ממשלה, הוא צריך להתמודד איתם. לכאורה, האדם הפרטי שרוצה לחיות את החיים השלווים שלו בבית, הוא לא צריך להתמודד איתם. אבל זה לא נכון. מכיוון שיש היום לעג לכל הערכים שהיהדות מייצגת. והלעג הזה חודר גם לבתים שלנו. כן? זה חודר לבתים שלנו. לדוגמה, אישה היום שלא עושה קריירה,
היא זוכה לדימוי עצמי נמוך. עכשיו, מה שלגדל משפחה היום, זה לא דבר מכובד, זה בחברה החילונית, להיות אימא לילדים, זה בושה, אז זה חצי צרה. הבעיה היא שזה חודר גם אלינו. אנחנו מעצבים את השקפתנו, את תפיסת העולם שלנו, על ידי התפיסה של החברה החילונית. אחת הדוגמאות זה מעמד האישה. עכשיו ניתן לכם דוגמה, שכל אחד יהיה כנה עם עצמו, מי מוכן להתחתן עם אישה שהיא עקרת בית? מי מוכן להתחתן עם אישה שאין לה תואר אוניברסיטאי? כן? מי מוכן להתחתן עם אישה שהיא גננת? כל הדברים האלה הם השפעה של האווירה שהרחוב מחדיר. אז תראו חבר'ה, אני הייתי 30 שנה בקרן ביבנה, ושמעתי את כל התירוצים וההסברים והכל. הם כבר יצאו לי מכל האחורים. כן? אם היא לא למדה באוניברסיטה, אז היא לא עשתה שום דבר עם החיים שלה. היא בסך הכל טיפלה בילדים. ואם היא לא אקדמאית, סימן שאין לה שכל. אם סיפור גדל את המוח, אקדמאים הם לא בדיוק קריטריון של שכל, ותואר זה ודאי לא קריטריון של שכל. כן? אלא מה? זה ברחוב נחשב. ואם ברחוב זה נחשב, אז גם אצלנו זה נחשב. אז כשאתה הולך עם בחורה, הבחורה הזאת אומרת לך שאותה מעניין אותה רק הילדים והבית, ואין לה עניין לפתח קריירה בתחום כלשהו, אז אתה אומר לעצמך, מה אני אתחתן עם אישה שלא מעניין אותה שום דבר בחיים, שלא עושה מהחיים שלה כלום? כידוע, לגדל ילדים זה כלום, כן? זה כל אישה יכולה לעשות. לעלות להעביר ניירות מבינקים, שולחן לשולחן והייטק, זה רק אינטליגנטיות יכולות לעשות, כן? אז זה חלק, זה דוגמה. עכשיו תבינו, השאלה לא נכנס, אני לא נכנס כרגע לשאלה אם זה בסדר שאישה לא מגדלת הילדים בבית, או יש לה קריירה, זו לא השאלה. השאלה היא מי נתן לך את הערכים האלה, מאיפה הם באו? התשובה היא, הם באו מהרחוב. הם באו מהרחוב. עכשיו תקשיבו טוב, אי אפשר לעשות הפרדה בערכים. אני, אין לי את זה מול העיניים עכשיו, אבל יש לי בבית כתבה שכתב מדריך נוער חילוני מלפני אולי 50-60 שנה. זה היה בתקופה שהיה, הביאו עולים ממרוקו, מתימן, ועשו אותם לישראלים מודרניים. במילים אחרות, העבירו אותם על דתם. שם מזה יצרו את כנופיות הפשע המפורסמות בעולם שמקורם בארץ. על כל פנים, אז יש שם כתבה שבו הוא מסביר איך נהפוך את החניכים שלנו לילדים לא דתיים. וכל המאמר היה בנוי על עיקרון אחד. אל תדבר איתם על דת. אל תמנע מהם לקיים מצוות. אתה רק תגיד להם שאתה לא מאמין בזה. אל תנסה לשכנע אותם שזה לא נכון. שם הוא כותב משפט שזה אמת מוחלטת. עצם העובדה שהם יכולים להתיידד עם בן אדם שהוא איננו מאמין, זה עצמו ימוטט אצלהם את הדת. זאת אומרת, דיברנו כמה פעמים על הנושא הזה. מה שחזל, רש"י מביא בסוף ספר ויקרא, מה רבי עובד עבודה זרה, אף אני כן, מה רבי מגלה עריות, אף אני כן. מה פירוש? בגלל שאתה עובד אצל גוי, והגוי הזה מחלל שבת, והגוי הזה עובד עבודה זרה, הרי הוא גוי, מה אתה?
יש מושג אצל בני אדם שכל אדם שמצליח בחיים הוא אצלהם משמש מודל לחיקוי. עכשיו זה מתבטא לא רק בזה שאתה רוצה ללבוש את הנעליים שהוא לובש ואת הגרביים שהוא גורב ואת התיק שיש לו. אני זוכר, רבותיי, אני בוש לספר לכם את חטאי, אני מזכיר היום, אבל פעם הייתי ילד צעיר, כן? והתנהגתי לא אגיד כמו שילד צעיר צריך להתנהג, אבל כמו שילד צעיר מתנהג. ובין השאר הלכתי לסרטים. והלכתי לסרטים, והיה סרט, ובסרט הזה היה דמות מאוד נערצת באותם הימים, קראו לו ג'יימס בונד. והג'יימס בונד הזה, היה לו תיק. התיק הזה קוראים תיק ג'יימס בונד. והוא, הסרט הזה גרם, עד היום, בכל העולם מוכרים את התיק הזה. אותו תיק ג'יימס בונד. אז באותו סרט יצרו את התיק הזה. התיק הזה שימש כמודל לחיקוי. כן? זאת אומרת, כולם רצו ללכת עם התיק הזה. כן? בתיק הזה של ג'יימס בונד במקרה היה גם הרבה כסף. בתיק ג'יימס בונד שאתה קונה אין הרבה כסף. כן? אבל איך אומרים? ההשפעה החברתית פועלת. כן? אני זוכר, תסלחו לי, אני מדבר אולי דברים לא יפים כל כך, אבל אני זוכר את כל הבנות שהיו מדברות בזלזול על הבנות של בית יעקב שהולכות עם סמלה ארוכה, והם היו קוראים להם פועלות הניקיון של העירייה, כי הם הולכים עם הסמלות שלהם ומנקים את הרחוב. יום אחד החליט איזה יצרן בד שהוא מעוניין להעלות את זה, המציא את הסמלה שנקראת מקסי, ומאותו רגע פתאום זה לא בעיה להיות פועל ניקיון של העירייה, ומאותו רגע פתאום לא חם, ואין שום בעיה ללכת בגד ארוך, כי איזה יצרן חוטים בפריז החליט שזה יפה. כן? אז כל הטענות שהיה נגד השמלות הארוכות, שזה חם וזה לא נוח וזה לא כל הטענות נגד. אז אנחנו מעוצבים בתפיסות העולם שלנו על ידי החברה. עכשיו תבינו טוב, אם הבן אדם שאנחנו לוקחים אותו כמודל לחיקוי, בגלל שהוא יודע להתלבש יפה, בגלל שיש לו עניבה מוצלחת, בגלל שהבלורית שלו מצוינת וכו' וכו' וכו', ואנחנו מחכים את זה, אם נרצה או אם לא נרצה, אנחנו מתחילים להזדהות גם עם תפיסות העולם שלו, עם האידיאולוגיה שלו, וכמובן גם עם הערכים שלו, הערכים הדתיים, הערכים החברתיים, וכו' וכו'. עכשיו, כמובן שאצל בני תורה, יהודים שמחויבים למצוות, זה יעצור באיזשהו מקום, במקום שבו ההלכה נמצאת. כן? זאת אומרת, יכול להיות שהגיבור הספרותי שלהם אוהב לאכול בשר חזיר, אבל בשר חזיר אסור, ויכול להיות שהגיבור הספרותי שלהם נוהג בשבת ללכת לבריכה, אבל זה אסור. אז במקום שמתנגשים עם איסור, אז שם עוד איכשהו נעצור, אבל בכל אותם הדברים שאינם מוגדרים באופן הלכתי מדויק כאסור או מותר, אותם הדברים האלה החברה תעצב את דעתנו, תיצור עלינו השפעה, ואנחנו לא נרגיש איך שהערכים שלנו מתאימים את עצמם ל ל ל לחברה. לא נרגיש את זה. ואפשר לראות את זה בכל התחומים. בין השאר זה בולט בעיקר בתחום הספרות. בתחום הספרות, כל הספרות שיש היום לילדים, לנוער, שכביכול היא דתית או אפילו חרדית, היא בנויה
על סולם הערכים של החברה הלא יהודית. כן, כמובן, הגיבור של השבק שמופיע בספר החרדי יהיה בעל תשובה, אבל הגיבור יהיה גיבור שבק. אז נכון שהגיבור שבק הזה ילך לרבנים, יתייעץ איתם והם ייתנו לו את העצות הטובות, אבל הכל ילך בערכים שהחברה מעריכה. הדברים האלה חודרים ומעצבים את תפיסות העולם שלה. בחור שנמצא איכשהו מסביב לעולם של ישיבה, לעולם של תורה, אז נו, איכשהו יכול להחזיק מעמד. אבל כשבן אדם נמצא במערכת חיים שהיא לא הישיבה, אז זה מתחיל לחדור. כשאתה רואה פרסומת בעיתונות החרדית על מסע תענוגות באוניית פאר, כמובן, הכל בלט, הכל קשר, פילה פלוים, הכל נפלא, אבל איפה המושגים, מאיפה המושגים האלה נכנסו לנו? מי הכניס את המושגים האלה אליהם? ואני לא בן אדם, אני, בוא נאמר, אני אוהב ליהנות מהחיים, אוהב פלומים, אוהב ליהנות מהחיים, אבל מי הכניס לנו את עולם המושגים הזה? למה צריכים לדבר בשפה? כן? למה אני צריך לשמוע מבחור ישיבה שהוא היה בארוחה מפנקת? מאיפה המילים האלה? אנחנו דיברנו כמה פעמים, אולי השם יזכה אותנו לדבר על זה, על ההשפעה הדורסנית, הנוראה של מילים. ותדעו לכם, הרשעים חושבים על כל מילה שהם אומרים. אנשים שמדברים, למשל, כשמחליטים ברדיו להפסיק להגיד שבת שלום, אלא להגיד סוף שבוע, זה לא במקרה, זה מתוכנן. כי שבת וסוף שבוע זה לא אותו דבר. כשאתה שומע את המילה סוף שבוע, אתה מריח שינה עד 12 בצהריים. להסתובב ולא לעשות כלום. כשאתה אומר שבת שלום, אז אתה מריח בית כנסת. קראתי פעם באיזה ספר שכתב שייקס גוי, יהודי אבל גוי, הוא כותב שכשאתה שומע את המילה חיים, אז כשאתה שומע את המילה חיים ביידיש, לייבדיק, אז אתה רואה קבוצת חסידים, שרה, רוקדת. כשאתה שומע את זה בגרמנית, אתה מריח חבורה שיושבת במסעדה, אוכלת נקניק ושותה בירה. עכשיו, מה שקורה, כשמתחיל סולם הערכים שלך להשתנות, אז פתאום אין לך גשמק, אין לך גשמק בדף היומי יותר, אין לך גשמק בתפילה בשבת, אין לך גשמק בסעודות שבת, וודאי וודאי שאין לך גשמק בהכנות כפסח, ובראש השנה ויום כיפור, כל הדברים האלה. אתה מאבד את מה שקוראים היום, תסתכלו שגם אני מדבר במילים האלה, אתה מאבד את הטאץ', אתה מאבד את המגע, אתה מאבד את הגשמק ביהדות, וסולם הערכים שלך והמושגים שלך משתנה. אתה מתחיל לחיות צורת חיים אחרת. השטן דואג שתמשיך להניח תפילין, כי אם אתה תפסיק להניח תפילין, הצעירים שיבואו אחריך יבינו את הסכנה והם אולי יחפשו דרך חיים אחרת, אבל בזה שאתה תמשיך להניח תפילין
אתה תמשוך אחריך עוד. הנושא המרכזי של בחור שעוזב את הישיבה והולך לחיות, צריך להיות מרוכז מסביב. עכשיו, יש המון פרטים. קביעות איתי מתורה, קביעות תפילה בבית כנסת, להקפיד בענייני כשרות, כל הדברים האלה, צניעות. אבל יש, קודם כל, יש נקודת מרכז שמסביב לה בנוי הכל. יש כתוב מסילת ישרים, יסוד החסידות, שורש העבודה התמימה, שיתברר והתאמץ לאדם מה חובתו בעולמו, ולמה צריך שישים במגמתו כל ימי חייו אשר. עכשיו תבינו טוב. אני רוצה שתבינו את המשפט הזה לעומק. לכאורה, מה תכלית החיים? נו, אז מה הבעיה? אז המסילת ישרים אומר שתכלית החיים זה להתענג על השם בעולם הבא, וצריכים שצריך לקיים מצוות כדי להגיע לעולם הבא. יאללה, סגרנו את הנושא, גמרנו. הנה, הצגת לנו שאלה, מה תכלית החיים? קיבלת תשובה. סגרנו את הנושא, מה יש לדון על זה? מה זה יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שהתברר והתאמץ? מה? גמרנו. אמרת. אמרת. זהו, נגמר, אנחנו יודעים. תבינו טוב. אין בן אדם אחד שיש לו כיפה על הראש, שאם תשאל אותו מה תכלית החיים, להגיד לך, תכלית החיים זה עולם הבא, אנחנו צריכים לקיים מצוות כדי להגיע לעולם הבא. אין אדם אחד שמניח תפילין, שיש לו כיפה על הראש, שמצהיר על עצמו כאדם דתי, שלא יגיד, לא יודע לדקלם את זה. אבל תשאל אותו, האם כשעשית מה שעשית במשך השבוע, האם הדבר הזה היה אצלך בראש? מתקרב עכשיו בין הזמן, חופש. יש לכם כל מיני תוכניות לחופש. האם מישהו הציג את עצמו, את השאלה, האם התוכניות שיש לי מקדמות אותי לעולם הבא? התשובה היא לא. למה? התשובה היא ככה, עכשיו תקשיבו טוב. יש מושג לדעת, ויש מושג שיתברר ויתעמת. זה שני דברים נפרדים. יש דברים שאדם יודע. הוא יודע. הוא יודע שלאכול פיצה זה מזיק לקולסטרול. הוא יודע שהארוחות של מקדונלד מבטיחות לו נוכחות קבועה בבתי החולים בעוד 20 שנה. הוא יודע שהדברים האלה והאלה שהוא יעשה, הוא יודע. אבל זה לא משפיע על אופן החיים שלו. כי זה לא התברר והתאמת. אם הקורונה לא הייתה איזה נגיף בלתי נראה, אלא היא הייתה ג'וק אדום. היה ג'וק אדום, מסתובב ברחובות, וכל מי שהג'וק הזה נוגע בו, הוא נדבק בקורונה. אם הקורונה הייתה ג'וק אדום, אז לא היה צריכים סגר ולא שמגר, האנשים לא היו יוצאים מהבית, אלא בארון מתים. כי אז היו רואים, רואים את הג'וק האדום, שמסתובב, לוחת עליך, ובאותו רגע אתה נהיה חולה קורונה. הבעיה היא שהנגיף של הקורונה זה דבר שאנחנו יודעים אותו רק באופן מדעי. להיות ויודעים אותו באופן מדעי. אז יש כאלה שלוקחים את ההוראות מרצינות, יש כאלה שלא. למה דבר? יש מושג שנקרא רנטגן. אבי זכרונו לברכה עבר טיפול רנטגן בסוף ימיו. אני זוכר שאני דיוויתי אותו, כמה פעמים דיוויתי אותו לטיפול. אני זוכר ש...
אני לא קלטתי מה קורה פה. הכניס אותו לחדר, ראינו דרך וידאו מה קורה בחדר, הוא שכב על מיטה, ואחרי כמה דקות קם וזהו. רגע, אחרי שלושה ימים, אתה רואה שם צלקת, אבל צלקת. עכשיו, כל מי שעבר צילום רנטגן בזמן האחרון יודע, שבימינו צילום רנטגן זה סיפור רציני. אתה לא משופרת, ואתה זה, אגן צייס. מישהו מפחד מצילום רנטגן? מישהו מפחד מצילום רנטגן? כולם מבררים, חיסון, אולי זה מסוכן, אולי זה לא מסוכן. צילום רנטגן, לא צריכים לברר, זה מסוכן. חד משמעית, זה מסוכן. מישהו מכם מפחד מצילום רנטגן? אני לא יודע אם אתם מפחדים מרופא שיניים או לא. יש כאלה שלא הולכים לרופא שיניים כי מפחדים מה... יש כאלה שלא הולכים לרופא שיניים כי מפחדים מהזריקה, מכל דברים. אני לא מכיר אף אחד שלא הולך לרופא שיניים בגלל שהוא מפחד מצילום רנטגן. התשובה היא, כי לא רואים את זה. אין מה למשש. זה, אתה יודע שזה ככה. ומה שאתה יודע זה כלום. אתה יודע שיש עולם הבא. אתה יודע שזה תכלית החיים. הכל אתה יודע. אין איזה שום משמעות. שיתברר להתאמן. יתברר ויתאמת, הכוונה היא שאתה מחדיר את זה לתודעה שלך. אתה חי בהתאם לתפיסה הזאת. זה נקרא שיתברר ויתאמת. אז כשבחור יוצא מהישיבה, הוא צריך קודם כל שיהיה לו איזה מושג, איזה תפיסה מסוימת, מה הוא רוצה להציב בחיים שלו. עכשיו, אני לא מתכוון שבחור יבוא ויגיד, טוב, אני רוצה באמת לקיים מצוות, ללמוד תורה, רגע, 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 רגע. איזה עבודה אתה מתכוון להשיג? כן, אני אלך לאוניברסיטה, ואני אעשה תואר משהו. בדקת אם העבודה הזאת מתאימה לאורח חיים יהודי? בדקת אם העבודה הזאת משאירה לך מספיק שעות כדי שתוכל להיות קשור למשפחה ולקבוע איתי מתורה? בדקת שהעבודה הזאת היא כזאת שלא תכניס אותך לניסיונות קשים? בנוגע לחבר או בנוגע למקום, בדקת בכלל את הנושא הזה? חשבת בתחום הזה? או שברגע שחשבת על עבודה, חשבת רק במושגים של קריירה. עכשיו אני לא אומר מה צריכים לעשות, אבל זה צריך להיות מדריך בחיים. זה נקרא שיתברר ויתאמת. כשאדם מחפש, חז"ל אומרים שאדם צריך אומנות קלה ונקייה. אצל חז"ל, אומנות קלה ונקייה זה אומנות שאין בה גזל. אם היו שואלים אותי היום, במושגים של ימינו, מה זה אומנות קלה ונקייה, הייתי אומר, זה אומנות שלא מעמידה אותך בניסיונות קשים של רמאות ודילמות מוסריות, כמו להיות עורך דין או כדומה. אם אתה בעבודותיך רבים עורך דין, אז תבחור תחום שאתה לא מסתבך יותר מדי עם דילמות מוסריות והלכתיות, ומשהו שמאפשר לך לבנות בית יהודי. אני לא אומר שבגלל זה להיות כזה ולא כזה. אני מכיר אנשים מכל תחומי המקצוע בעולם שהם בני תורה, הם הצליחו לעצב את החיים שלהם באופן שיהיו בני תורה.
ולא בהכרח תלוי במקצוע זה או אחר. אבל ברור שזה צריך להיות נקודת מבט, שבן אדם צריך להסתכל כשהוא ניגש לעצב את החיים שלו. אנחנו פעם נדבר על זה בנפרד, על נושא של נישואים. צריך להבין שנישואים זה בית, בית יהודי, אז מעבר לדרישות ההלכתיות, שזה ציות להלכה, הציות ושמירת הדברים ההלכתיים וכל מה שקשור לבית היהודי, יש גם דרישה נוספת, שתפיסת העולם, השאיפת החיים של בת הזוג, תתאים יותר עם שאיפת החיים שלך. אנחנו נדבר עוד איך מתרגמים את זה למעשה. אבל אם לא מתחילים עם זה, אם אין את ההבנה הבסיסית הראשונה של להתברר והתאמת, אם אין את הדבר הראשוני הזה, אם אדם מתחתן עם אישה, שכל מה שמעניין אותה זה רק קריירה והישגים, קשה מאוד להאמין שזה ישתלב עם בית של תורה. האם זה אומר שאי אפשר לחתן עם אישה שרוצה גם להצליח בסרטים עבורים כאלה? אני לא אומר את זה, אני רק אומר שזה נותן שצריך לבדוק אותו. צריך לא לבדוק אותו, אלא לתחון אותו, לדון בו, לדבר עליו, להבין שזה חלק מסלול החיים. אנשים שערכי החיים שלהם, מושגי החיים שלהם, נלקחים מהרחוב, הם לאט לאט יעזבו את התפיסה הזאת של תורה. ועכשיו אנחנו מגיעים לדבר פשוט, מה שהרמב"ם כותב, שדרך האדם להימשך אחרי אנשי סביבתו ומדינה. השפעה סביבתית. זה צריך להשפיע על בן אדם, בצורה מאוד מאוד רצינית, להחליט איפה הוא גר, איפה הוא חי. שוב, אני לא נותן ציונים למקומות. לא אומר, המקום הזה הם יותר דתיים, יותר פרפורמנס, אז המקום הזה יותר טוב. אני לא נכנס כרגע להגדרות מעשיות. אני מכיר אנשים שמה שהרס אותם, זה שהם גרו בסביבה שהייתה יותר מדי דתיים. אבל הנושא צריך להיות, להילקח בחשבון. הנושא צריך להיות, להבין שכשאני מחליט איפה אני גר ואיפה אני חי ואיפה אני עובד וכולי וכולי, הדברים האלה צריכים לקחת בחשבון את ההתברר והתאמת. כמה שאפשר ליצור חברה שההשפעה שלה לא הסביבתית לא תהיה חורבן, אלא תהיה פחות או יותר בתפיסת עולם שאני חי בה. ואגב, אני אוסיף עוד משהו עכשיו. הנביא מתאר, יש פסוק שמרחיב, חזקו עליי דבריכם, אמר השם. ותאמרו, מה דיברנו עליך? פסוק מאוד מוזר. דרך כלל, כשאני בא אליך ואני אומר, אני כועס עליך. למה אתה כועס עליו? העלבת אותו.
אתה אומר, לא התכוונתי, לא חשבתי שתיעלב, וכו' וכו'. אבל תראו לעצמכם, כשאני בא לבן אדם, אני אומר לו, אני נעלבתי ממך קשות. הוא מסתכל עליו, אומר, תגיד, על מה אתם מדבר בכלל? חזקו עליי דבריכם, אמר השם. אתם דיברתם דברים נוראים. ואת אומרו, ואמרתם, מה דיברנו עליך? איך יכול להיות שקדוש ברוך הוא בא בתביעה על בן אדם, הוא אומר לו, אתה דיברת דברים נוראים, והוא לא מבין מה מדובר בך. ממשיך הפסוק ואומר, באומריכם שב עבוד אלוקים, ומבצע כי שמרנו משמרתו וחוקותיו, וכי הלכנו כדורנית, כן? כי הלכנו דורנית מפני השם צבקות. ועתה אנו מאשרים זידים, גם נבנו עושי רשעה, גם בחנו אלוהים וימלאתו. אני אגיד לכם מה כתוב בפסוקים האלה. שב עבוד אלוקים. מה הוא שב עבוד אלוקים? יושב בחור בקרם ביבנה, הוא עשה את השירות הצבאי שלו, ועכשיו הוא בסוף שנה ה' כמדומני, כן, זה פחות או יותר הזמן שפוס מינוס אומרים את השירות הצבאי. אז הוא מתחיל להתלבט, הוא נשאר שנה עבר או לא? ואז אומר לו החבר שלו, מה, אתה יודע, אם אתה תשאר בשנה ועב, כל החיים שלך ידפקו. אתה תתחיל את האוניברסיטה שנה יותר מאוחר, אתה תצטרך להתחתן שנה יותר מאוחר, אתה תשיג ג'וב שנה יותר מאוחר, הדבר היחיד שלא יקרה יותר מאוחר, זה הזמן שתקבל שיתוק ותהיה בבית חולים. אבל חוץ מזה, הכל אתה דוחה קדימה. אז אתה בזבזת שנה מהחיים. עכשיו, אתם חושבים שאני מגזים? אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל הייתה כתבה כזאת באשכולות, שזה פחות או יותר היה הנוסף שלה. אני רוצה להבין משהו, בשנה של לימוד תורה זה כלום? זה אפילו לא שיקול? אתה לא תהיה רב, אתה לא תעשה תואר, רבני, אתה לא תיבחן שום דבר, אתה בסך הכל למד את השנה. אתם יודעים מה זה ללמוד שנה? אתם יודעים מה זה ללמוד שנה תורה? זה לא חשבון? זה נקרא שב עבוד. כן, אני יודע מה שיגידו לי. אבל פרנסה זה גם מצווה, אני צריך לדאוג לפרנסה. אני לא נכנס לשאלה אם נשאר שנה או לא נשאר שנה, אני לא נכנס, זה לא הנושא בכלל. אבל איך אפשר לדבר על שנה לימוד תורה כבזבוז זמן? שנה שראית פחות גילוי עריות, שנה שפחות דיברת על השנה רע, שנה שפחות עשית, זה כל זה כלום? אפילו לא ראוי לחשבון? שב עבוד אלוקים. ואתה אנו מאשרים זדים, אתם יודעים מה זה לאשר זדים? אם אני הולך היום לאיש חינוך, מנהל ישיבה תיכונית, ואני שואל אותו, תגיד לי, לפי רשימת הבוגרים שלך, האם אתה נקרא ישיבה מוצלחת או לא? אני הייתי באנגליה, שם עוד יש תרבות של פעם, אז בכל בית ספר יש שלט בחוץ, כמה ילדים הצליחו במבחני הבגרות שלהם. כן, זה כאילו הדגל שלי.
אז אני הולך לישיבה תוכנית, אני שואל את המנהל, תגיד לי, כמה תלמידים שלך אצלי? מה זה? 15 מפקדים בצה"ל, 15-20 יש להם תואר אוניברסיטאי, הם מצליחים בהייטק, הם מצליחים בזה, הם מצליחים בזה, וואלה, איזה הצלחה. ואז אני שואל אותו שאלה אחת, תגיד לי, בדקת את הרשימה הזאת לפי הקריטריון כמה מהם שומרי מצוות? תראה, זה לא רלוונטי, אנחנו בודקים הצלחה, לפי כמה שהצליחו בצבא, כמה שהצליחו בעסקים, כמה ששומרי מצוות, זה לא מעניין אותנו. אני מגזים? אתם בדקתם נתונים של בתי ספר? ואתה אנו מאשרים זידים. יש לגיטימציה מוחלטת בתודעה שלנו. אני לא מדבר על זה שנלך להרוג מחללי שבת. אני מדבר על זה שבתודעה שלנו, ההבדל בין בן אדם ששומר מצוות ולא שומר מצוות, לא קיים. עכשיו תבין, זה מעצב את תפיסת העולם. כי כשבחור צעיר יושב בישיבה תיכונית או לא תיכונית, והוא רואה שהמערכת מסביבו מוקירה, מכבדת ערכים מסוימים, זה מעצב את תפיסת עולמו. זה משפיע על משהו, איך הלב שהוא חי. ואני כשהייתי ילד, הייתה תופעה שמאוד הפתיעה אותי, הפליאה אותי, ואני ניסיתי להבין אותה, מאיפה היא נובעת. יש בבית ספר מורים שכולם מכבדים אותם, כולם מפחדים מהם, כולם מצייתים להוראות שלהם, הם משליטים משמעת, משמעת, משמעת. יש מורים שלא מצליחים להשליט משמעת. אז נכון שזה תלוי קצת באישיות של המורה ובכל מיני גורמים כאלה. אבל יש איזה מכנה משותף שבדרך כלל המורים שלא מצליחים להשליט משמעת, הם בדרך כלל המורים שמלמדים מציור, זמרה, פרשת שבוע, כל מיני דברים כאלה. המורים שכן מצליחים להשליט משמעת זה המורים למתמטיקה ולאנגלית. ואז גיליתי את הסוד, ההבדל הוא לא במורים. יש, אני אספר לכם סיפור, מעשה שלי, לי, בדידי אהב ועובדה. הייתי ילד בכיתה ג' והתחצבתי למורה לציור. המורה לציור לקח לי את המחברת וכתב שם, הילד משה סתיו התחצף, ואז הוא אמר לי, לך תחתים, את המחנך שלך. וואו, זה היה יום הדין. אני לא רוצה להאריך עכשיו. המחנך שלנו היה דמות מאוד אהובה, מאוד חיובית, מאוד חינוכית, אבל פחד פחוד, פחדו ממנו, לא ירדו לי. ואני הולך, כולי רועד, ואני צריך להחתים אותו. אז יש הפסקה של חצי שעה, הפסקת 10. אני מחכה לדקה האחרונה, שלמורה לא יהיה הרבה זמן. אני ניגש למורה עם המחברת בחיל ורעדה, והמורה פותח את המחברת ומסתכל, ובשיא האדישות לוקח עט וחותם, הוא אומר לי, משה, למה עשית את זה? אתה מסודר. אחרי חודש, חודשיים, המורה עזר לבית הספר. הוא המחנך שידר לי, שבעצם זה לא מעניין.
ואני לא הבנתי את זה, אבל קלטתי את זה. ברדארים הסתניים שיש לילדים, קלטתי שהמורה לציור הוא הפקר. למה? פשוט מאוד. כי במשרד החינוך בודקים כמה עברו בגרות במתמטיקה, כמה עברו בגרות בפיזיקה, כמה עברו באנגלית, כמה עברו ב... יש עוד מקומות שבודקים גם כמה עברו בגמרא, אבל כמה עברו בציור לא מעניין דף אחד. וככה הגלגל מסתובב. ההורים זה לא מעניין אותם, הם משדרים למנהל שזה לא מעניין אותם, המנהל משדר לילדים שזה לא מעניין אותו, וזהו, רק בילדים חוגגים. ערכים? זה משודר. יראה באחד בחדר, שואל פעם את הילדים, מה אנחנו נעשה כדי שאמא תשמח? אז ילד אחד אומר, לא נקפוץ על הספה. ילד אחד אומר, נשמור על ידיים נקיות. אף אחד לא אמר, נלמד יפה, נתפלל יפה. למה? אני בטוח שכל אמא יהודיה תהיה מוכנה שכל הספה שלה תהיה מופכת עם הילד שלה בזכות זה יוצא להתפלל כמו שצריך. אבל היא לא משדרת את זה. כשהילד פעם פעם קם מאוחר לתפילה, מה אומרים ההורים? לא נורא, הוא עייף. אבל כשצריכים לנקות את הסלון, לא אומרים לא נורא, הוא עייף. והמסר הזה חודר. זה חודר מכל הכיוונים. אנחנו צריכים להבין את זה. אנחנו חיים בחברה שמשדרת לנו כל הזמן סולם ערכים ומסרים. היא אומרת לנו מה חשוב, מה לא חשוב. ואנחנו צריכים שיתברר ויתאמץ אצל האדם מה חובתו בעולמו ולמה צריך שישים אבתו ומדמתו כל ימ... בכל אשר הוא עמל. צריך סולם ערכים לחיות, לבדוק. אז זה דבר ראשון שצריך שיתברר. עכשיו, התוצאה המעשית של הבירור הזה צריכה להתבטא באופי, בחשיבה, באופן שאני מתכנן את החיים שלי. איזה מקצוע אני לוקח. אני הכרתי את תלמידים שבזמן שהם היו בחורים עדיין אצלי בשיעור, הם כבר קבעו לעצמם תוכנית חיים. והתוכנית חיים שלהם כללה שהם יבחרו מקצוע שישאיר להם הרבה זמן פנוי ללימודו. והם הצליחו. אז לא תמיד הם למדו כמה שהם תכננו, ותמיד מתנדנת, קצת העבודה קצת פה, העבודה דוחפת קצת פה. זה לא עומד, זה לא, איך אומרים? זה לא תמיד כמו שתכננת, אבל יש מבט. זה גם משפיע. חברה שאתה בוחר לעצמך, למשפחה שלך, וכולי וכולי. זה דבר ראשון. אז קודם כל, הדבר הראשון שצריך, שאנשים יחשבו על הנושא הזה, ואולי לא רק יחשבו במובן ה... הפתטי של המושג, אלא יעבדו על זה, ילמדו. ילמדו את הנושא. יבררו לעצמם בירור של תכלית החיים. שמה חשוב בחיים, מה לא חשוב בחיים. לפני שהם ניגשים לשידוך, אז גם כן, יבררו לעצמם מה חשוב, מה לא חשוב. מקום עבודה, מקום מגורים, צורת חיים, כל הדברים האלה. הכל צריך להיות עם מבט. שם ליבו על דרוכו. כמו שהפסוק מסיים,
אז נדברו יראי השם איש אל רעהו. כשיש אווירה כללית של זלזול, של יצנות, של ערכים שלומדים את תפיסת התורה, אז היראי השם, אלה שיש להם את הערכים האמיתיים, צריכים להיות קשורים אחד עם השם, צריכים ליצור חיבור. אני רוצה להגיד לכם שהנושא הזה של משפחות שמתחתנות, אין להם חיבורים חברתיים. הם לא יוצרים חיבור, זה דבר מאוד מאוד בעייתי. אם יוצרים חיבורים, עכשיו, אני לא יודע מה להגיד באופן מעשי. אני לא יודע מה להגיד באופן מעשי. אבל ודאי שצריך ליצור איזושהי חיבור, איזושהי תחושה של קהילה, איזושהי תחושה של יחד. זה יכול להיות עם שיתוף פעולה עם הישיבה, יכול להיות בלי שיתוף פעולה עם הישיבה, יכול להיות בכל מיני דבר. אבל המושג הזה של ליצור חיבור, אז נדברו יראי השם איש אל רעהו, להקשב השם ולשמוע. זה הפתרון למצב של חברה שחיה בעולם ערכים הפוך מדרכה של תורה. להתחבר, להיות קבוצות. ליצור תחושה של שיתוף. הדבר הראשון שזה יוצר, שזה נותן לך הרגשה שאתה שייך לחבורה. אתה לא לבד, אתה לא בן אדם בודד, אתה נמצא יחד עם אחרים. אני עוד פעם, אני זוכר בזמנו כשפעלנו סייעתא דשמיא, הנושא הזה של בית מדרש באנגליה, זה היה אחד הדברים שתפס אותנו, שיש בית מדרש, כולם מתאספים שם, יוצר איזו תחושת חיבור. אני חושב שצריך לחשוב איך לעשות דברים, לתפור תחושת חיבור. אבל הדבר הראשון, כמו שאמרתי, זה להיות מודע לדברים האלה. להבין את הדברים האלה, להבין מאיפה זה בא. זאת אומרת, בן אדם צריך להבין שהסיבה שהוא לא מוצא פתאום גשמק בתפילה או בתורה, שהסיבה שהוא לא מוצא פתאום מתיקות וקיום מצוות, שהסיבה שמתעוררים בו פיקפוקים עם דרך התורה היא הדרך האמיתית, זה לא נובע משכל, זה לא נובע משאלות באמונה, זה לא נובע מספקות, זה נובע מהמציאות הקרה הזאת של החיים שהוא חי, שיוצרת איזו מציאות של הצלחה דמיונית של הדרך השלילית, ועל ידי זה הוא יוצר, מושפע מהסביבה הזאת ומתרחק. צחוק בקלות ראש מרגילים את האדם לערבה. אנחנו שומעים דברים שפעם לא שמענו. תמיד היה גילוי עריות. תמיד היה תופעות של בגידות. אני לא סטטיסטיקן, אני לא עובד במספרים. אבל אנחנו שומעים היום דברים שפעם לא שמע. ממה זה נובע? אומרים לנו חזל תסור, שחוק בקלות ראש. זאת אומרת, מה קורה שהמושג שחוק בקלות ראש? אדם נמצא בסביבה מסוימת, ובסביבה הזאת יש שחוק, ויצנות, בתערובת של גברים ונשים, אף אחד לא חושב שמה לעשות עבירה. אף אחד לא חושב שמה.
אם מישהו מהנוכחים שם היה מעלה על דעתו שהמציאות הזאת תסתיים בעבירה, הוא היה בורח משם כמו מאש. אבל הוא לא חושב שיהיה מזה עבירה. הוא אומר, מה, בסך הכל אנחנו קצת מתלוצצים, קצת אומרים בדיחות, מה קורה בסך הכל? וכך לאט לאט האווירה משתנית. כשהאווירה משתנית, אז יש גם תוצאות. יש עוד דברים שצריך להזכיר אותם. אז זה דבר ראשון, הנושא החברתי, כמו שדיברנו עליו, והדבר שצריך שיתברר ויתאמת. אחרי זה, אנחנו צריכים לדבר על דברים נוספים. צריכים לדבר על קביעות תורה, צריכים לדבר על תפילה, צריכים לדבר על שבת, צריכים לדבר על המון נושאים. אז זה הדבר הראשון. אני רק רוצה לסיים בדבר אחד. יש המון תיאוריות אפיקורסיות בכל מיני נושאים. אם זה בנושאים של ביולוגיה, כאבולוציה, אם זה בנושא של פרשנות התנ"ך, אם זה בנושא של ערכים וכו'. צריך לדעת דבר אחד, שהעובדה שהתיאוריות האלה שולטות היום בכיפה, זה לא נובע בגלל שאנשי המדע והחוכמה השתכנעו שהתיאוריות האלה הן יותר נכונות. אלא זה בגלל אווירה שנוצרה. בגלל אווירה שנוצרה. האווירה שנוצרה היום, זה שמי שלא מסכים לכל התיאוריות שהתפשטו בשיטה, אז הוא אדם חשוך, הוא פרימיטיבי, ומצומצם אופקים, וכל המילים האלה. זה לא בנוי על מתודה חשיבתית. כשאנשי מדע בכירים אמרו דברים שלא מצאו חן בעיני המאפיה הליברלית, הם פותרו מעבודתם. אחד מהמדענים הדגולים בעולם, שהוא זה שגילה את ה-DNA, באותו רגע שהוא העיז לומר משפט שהתפרש כאיזושהי גזענות נגד אנשים שחורים, הוא נמחק, הוא פשוט נמחק. כשהדין, שהוא נכנס את הרבה, אמר, מצטער, אבל יש תופעה שיש פחות נשים במתמטיקה מגברים, פותר. בצורה כזאת, בוודאי שאי אפשר להתייחס למסקנות שהמערכת הזאת אומרת, נכונות. אם כל אדם שאומר אחרת, זוכה לדה-לגיטימציה, אז ברור שהדעות שלכם משתנות. פחות או יותר, איך שהורינו שם, קינקון שם, צפון קוריאה, סוכן בבחירות. אז אנחנו לא צריכים להתרגש מזה שיש כל מיני תיאוריות קורסיות, כל מיני תחומים. התיאוריות האלה הן אינן הגיוניות, הן אינן מדעיות, הן תיאוריות שהליברלים אוהבים לחשוב אותן, שקבוצות אנשים אוהבים לחשוב אותן. הם משליטים את הדעה שלהם על העולם. אם קובעים שמדען בכיר, בגלל שהוא לא, מה, הוא חושב שיש לגיטימציה לתיאוריה הלא אבולוציונית, ובגלל זה צריך להיות מפוטר מתפקידו, אז ברור שכל המדענים יתמכו באבולוציה. אבל זה מוכיח רק שהאמונה באבולוציה לא התפתחה בצורה מדעית. וכן הלאה. דוגמאות רבות לכך. אנחנו, יש לנו תורת חיים, שאנחנו הולכים איתה עצי שנה, ואנחנו לא צריכים להתפעל.
מה זה כן? צריכים לדעת את הכוח ההשפעה, שכשלנו לא ברורה הדרך, שלא מתברר ומתעמת אצלנו מה תפקידו של האדם בעולמו, ולמה צריך שישים הבתו מדמתו, ואנחנו לא מודעים להרס של השפעה סביבתית, תגידו לכם, הסביבה משפיעה על ידי שהיא מחבירה את הערכים שלה. היא מחבירה אותם לכל הכיוון. כן? אז אם לא נבין את זה, אז אנחנו לא נדע איך לתכנן את החיים שלנו באופן שנוכל לעבור את המסלול. טוב, בעזרת השם. הרב, כן. הרבה פעמים רואים שאדם משלם על משהו, זה מראה שזה חשוב לו. ומה שהוא מקבל ככה במתנה, הוא פחות מחשיב את זה. אז איך זה מסתדר עם זה שתורה שבעל פה, בחינם? לא, זה לא בחינם. אתה יורק דם בשביל זה. מה זה בחינם? מה זאת אומרת, על העמל? זה הכוונה? כן, כן. על העמל, על השקעה, על הוויתור על תענוגות החיים, על הוויתור הזה. אתה יורק דם על תורה שבעל פה. יורק דם, אין בחינם. יורקים על זה דם. יש כאלה שירקו הרבה, ובאמת גבוה מאוד. הקדוש ברוך הוא ריחם עלינו, ולא דרש מאיתנו כאלה דרישות. אבל אז הגענו לאן שהגענו. אין בחינם. אין בחינם. סדר. טוב. תודה רבה הרב. תודה רבה הרב. תודה רבה. נעמוד בקשר לשבוע הבא? מה הרב? נעמוד בקשר לשבוע הבא?